אחד התחומים שאנחנו מתמודדים איתם מאוד זה הבית היהודי, שלום בית, חינוך ילדים. כולנו רואים שבנושא הזה, בתחום הזה, עוברים התמודדויות וקשיים מאוד מאוד גדולים. אחת העצות לעבור את הניסיונות, את הקשיים, את ההתמודדויות בשלום, זה לדעת יסוד מאוד גדול. בשעה שאדם נמצא בהתרגשות הלב, הלב התעורר במקום לא טוב. כעס, קנאה, עצבות, הקפדה. ואז כתוב בספרים הקדושים שהלב מעלה גלים למוח. מה הכוונה מעלה גלים למוח? הכעס או הקפדה או העצבות או הצער, הם מניעים את המוח להבין, לחשוב ולדבר בעצם שזה בא מצד התעוררות הלב, העגלים של הלב. בלשון המקצועית, המטפלים קוראים לזה הצפה רגשית. הצפה רגשית זה ההשפעה של הרגשות שבלב על המחשבות שבמוח, ואנחנו אומרים מה שאנחנו חושבים. צריך לדעת יסוד וכלל גדול מאוד בדבר הזה. בשעה שאנחנו בכעס, או בעצבות, או בצער, או בקנאה, באיזשהו רגע שלילי, כל מה שאנחנו חושבים, מחליטים, מבינים באותו זמן, זה טעות. זה כלל, כלל גדול מאוד. מה שאדם מחליט בשעת כעסו, זה האדם טועה. אבל לפעמים אנחנו לא יכולים להתגבר, לא לכעוס, לא להיות בצער, לא לקנות, לא להיות עצובים. אנחנו בני אדם, בני אדם זה משפיע עלינו. צריך לדעת, כן, זה נכון, לא תמיד אנחנו יכולים להתגבר על זה, אבל אנחנו צריכים לדעת שמה שנחליט באותו זמן ומה שנאמר באותו זמן זה טעות. אחר כך, כשנצא מהמצב הזה, נזכור מה חשבנו, מה אמרנו, מה דיברנו, מה החלטנו, ולדעת, הרווחנו משהו, אנחנו יודעים מה לא אמת. מה שהרגשנו והחלטנו באותו זמן, זה ודאי לא אמת. לפני מספר חודשים, הייתי באיזשהו בעיה של שלום בית, והבעל, ברוך השם, צדיק, אבל יש לו גבורות, אישה לא מדברת איתו לפי כבודו, הוא כולו אש וגפרית. אמרתי לו, תגיד, למה אתה לא שותה קצת בבית? אז הוא אמר לי, תראה, היא לא בסדר. אמרתי לו, אתה יודע, כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן, בתורה וו, עיקר התשובה, ישמע בזיונו וידום וישתוק, אתה חסיד ברסלב, אתה מתבודד, למה אתה לא מקיים את העצה של רבנו? אמר לי, רבנו לא התכוון על הבית שלי שאני צריך לשתוק. ישמע בזיונו וידום וישתוק? כן, יש מצבים, הוא לא התכוון על אשתי. אמרתי לו, תדע לך שרבנו התכוון דווקא על אשתך. בוודאי שהוא התכוון לדבר הזה. אחרי שיחה קצרה הוא הסכים איתי בזה, הוא אמר לי, אבל מה אני אעשה שבשעה שזה מתעורר, אני לא יכול לשתוק. מתעורר בתוכי הגבורות, הכעס, אני לא יכול לשתוק. אמרתי לו, תראה, אני מבין אותך. גם אני הרבה פעמים לא יכול לשתוק, אני מבין אותך. אמרתי לו, אבל תראה, בפעם הבאה שאתה מרגיש שאתה הולך, אתה הולך לדבר עם אשתך מהכעס, מהקפדה, תעצור לשנייה אחת, תגיד לה, אשתי היקרה, אני כועס, מה שאני הולך לדבר איתך עכשיו, תדעי לך מראש, זה הכל שטויות. כי מה שאני חושב ומדבר בשעה שאני כועס, זה הכל שטויות. מה אני, מה, ככה להגיד לה? אמרתי לו, כן, תגיד לה. אחרי כמה ימים פגשתי אותו, אמר לי, תשמע, אני חייב לספר לך מה שקרה. באמת הגעתי למצב הזה, אמרתי לה, כבר הרגשתי שזהו, אני מתפוצץ ואני הולך לפוצץ פה כמה דברים, אני הולך לכעוס ולהקפיד ולהוציא את כל זה, להוציא את זה בדיבור. אבל נזכרתי במה שדיברנו, הוא אומר לי, אמרתי לה, תראי, אני עכשיו כועס ואני הולך לדבר איתך על, מהמקום של הכעס שלי. אני מודיע לך מראש, אני מודיע לך, כל מה שאני הולך לדבר זה שטויות. כך קיבלתי, הכל שטויות. אמרתי לו, ומה קרה? ומה שנינו התגלגלנו מצחוק. אז הנקודה הזאת זה יסוד מאוד גדול. מדוע? כי בתוך הבית זה המקום שהכי מנסים אותנו בעולם הרגש שלנו. עיקר הניסיונות בהצפה הרגשית, ברגשות של תסכול, כעס, הקפדה, קנאה, עצב, עיקר הניסיון שלנו זה בתוך הבית. בחוץ זה רסיסים מהבית. בתוך הבית יש ניסיונות עצומים מאוד, ולזכור את הכלל והגדול הזה, א', מה שרבנו אומר, עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק, כל פעם שזוכים לשתוק, זוכים לקבל אוצרות ורווחים אינסופיים. כך אומר רבנו. דבר שני,
אם אי אפשר לשתוק, לזכור תמיד. מה שאני חושב כרגע, מה שאני אומר כרגע, מה שאני מחליט כרגע, זה טעות. למה? כי בשעה שאני בהצפה רגשית, כל מה שנגיד, זה טעות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.